שלום לכולם, כאן אלי כהן, מיסטר מדיה. ואומנם הטיפ של לירון היה לצלם בחוץ, עם הסמארטפון לצלם סלפי, אבל איך אומרים, סחבק עצלן. ובמקום לצאת החוצה, אז החלטתי להביא את החוץ אליי הביתה. כלומר, להשאיר את הגשם בחוץ, ואת העננים, ואת הרוח שעושה לנו בתוך המיקרופון של הטלפון, או בתוך המיקרופון של המצלמה. החלטתי להשאיר את החוץ בחוץ, ולהכניס אותו הביתה. וכדי להכניס אותו הביתה, אני משתמש בבד הירוק הזה כמעט בכל סרטוני הוידאו שאני מצלם. ואיך זה נראה? זה נראה פשוט מאוד. הנה, בעזרת מראה, כך זה נראה. אני לא יודע עד כמה זה מסנבר את הטלפון, אבל ככה זה נראה. הנה. הנה הטלפון. הנה אני מאחורי הטלפון. אתם רואים, הסמארטפון שלי נמצא על חצובה. הנה. על חצובה, אתם רואים שאני אפילו בקצר לחלוטין בבית, הבאתי את החוץ הביתה, הנה החלון מאחוריי נותן לי תאורה, ושתי נורות, הנה אחת, והנה השנייה, שתי נורות בסלון, וזה בעצם כל הסטודיו שלי. אז הנה, זה הטיפ שלי להיום, במקום לצאת החוצה, עם הסמארטפון ככה בצורה כזו ולחפש מקום נוח ולהיות תלויים במזג האוויר, אני פשוט מכניס את החוץ אליי הביתה, הכל בעזרת שימוש בבד הירוק. אז זה הכל עד להיום. מי שרוצה פרטים נוספים על בד ירוק, אתם בהחלט מוזמנים ליצור איתי קשר בפרטי או כאן בקבוצה. ועד אז, להתראות.